בחירות 2006, תגית חן ודפנה הררי עקבו אחרי תנועת המצביעים במושב פארן. היום ה-28 במרס 2006, יום חגיגי בערבה, יום הבחירות שהוא יום שבתון מיוחד, תושבי פארן מוזמנים להצביע בקלפי. אנחנו נמצאים בפתחו של המועדון של מושב פארן, בו נמצא הקלפי. בקלפי של פארן רשומים 312 מצביעים פוטנציאליים. הקלפי נפתח בשעה 8 בבוקר, וכעת השעה 8:35, והצביעו כבר 6 משכימי קום. כרגע סיימת להצביע. איך החלטת השנה? אם היה לך קשה להחליט במי לבחור השנה? היה קשה מאוד, והחלטתי בסוף. האם שינית השנה את דעתך ביחס להצבעות קודמות, בשנים קודמות? שיניתי. שנה שיניתי, המפלגה שלי אכזבה אותי ובחרתי במישהו אחר. רחל, בתור מזכירת הקלפי שבפארן, מהם ההבדלים בין קלפי ביישוב קטן כמו פארן לבין קלפי ביישוב גדול כמו דימונה? טוב, אצלנו אין הרבה מצביעים. קודם כל אנחנו פחות מ-350, אז קודם כל אנחנו פותחים מ-8 עד 8 ולא מ-7 עד 10 כמו בכל קלפי. דבר שני, אנחנו אין לנו כאן קלפי נגישה, שזה קלפי שבאים כל מיני אנשים שלא רשומים, או אין לנו שוטרים, שזה באמת הצבעה מיוחדת. סך הכל אני מכירה את כל החברים, גם לסדרן שזורית כהן אין לה הרבה מה לעשות, כי באים באמת בקצב מתאים לנו, ופה סופרים את הקולות. לא הייתה לך השנה התלבטות אם בכלל לבוא להצביע? לא. היה לך קשה להחליט באיזה מפלגה לבחור? כן. מה גרם להתלבטות? העובדה שאנחנו כבר לא צעירים ותמימים, וכבר התאכזבנו ממפלגות וממנהיגים ומחברי כנסת, וההתלבטות היא בין לתת את הכל למפלגה גדולה, ששם יש הרבה מהצרות שדיברתי עליהם, או מפלגה קטנה שאת מתלבטת עם עד כמה היא תשפיע. רחל, את אמרת שאתם סופרים את הקולות בשעה 8 בערב עם סגירת הקלפי. מה התהליך שמתרחש מיד אחרי זה? כשמגיעה שעה 8 אנחנו סוגרים את המועדון, אוספים את כל החומר שנשאר, חייבים להיות שני חברי ועדה והמזכיר ומשקיפים מכל הסיעות, ואנחנו סופרים את הקולות כאן, מכניסים את כל המעטפות ונוסעים לספיר במועצה, ושם מתנקזים כל הקולות של כל אזור הערב, כל מועצה אזורית הערב התיכונה, ומשם לוקחים את זה לדימונה. חיים, שלום. שלום. ראיתי שיצאת עכשיו מהמועדון והצבעת. אתה מוכן לספר למי הצבעת? כן, אני הצבעתי לגמלאים. זה קבוצה די גדולה של אנשים שלא מקבלים שום דבר מהמדינה, ויכול להיות שאולי אם מישהו ייכנס מהם יתחילו להתייחס אליהם. ההורים שלך עדיין בינינו? אמא. והיא מאלה של הגמלאים שממש שום מוסד לא מוכן להכיר בהם בכל הדברים שהם צריכים. והיא עצמה מצביעה גם כן לאותה מפלגה? היא לא תוכל להצביע, היא נכה, יושבת על כיסא גלגלים עם מטפלת צמודה, שהמוסדות עושים את המוות לאנשים האלה ומחכים ליומם האחרון. אנחנו שמענו בתקשורת שהרבה צעירים מתלבטים אם בכלל לבוא להצביע, הרבה אמרו שהם בכלל בתור מחאה לא יבואו להצביע. האם הילדים שלך יגיעו להצביע?
שני הבנים הצעירים שלי שהם בוגרי צבא באו אתמול להצביע ויצביעו לפי מיטב הבנתם. האם השנה שינית את כיוון ההצבעה שלך? כמו שכולם יודעים, אנשים לא משנים את דעתם. עם הגיל רק הדעות שלנו מתבססות. בגדול אני מצביע כמו שהצבעתי בשנים קודמות, בגדול. מה זה המתקן הזה, רחל? זה המתקן בעצם שבסוף ההצבעה, שאנחנו סוגרים את הקלפי ואנחנו מצביעים, אנחנו לכאן מכניסים את כל הפתקים, לפי המפלגות. אני תוקעת את הדוקרנים האלה מלמטה, שזה גם חדש לי, ואנחנו יושבים כולנו, ואני מכניסה, והם מבקרים אותי שאני לא טועה, שאין מעטפות פסולות, מעטפות ריקות, כל דבר נרשם. יש פרוטוקול שבו אני רושמת את כל מה שקורה במהלך כל יום הבחירות. מה זה נקרא פתק פסול? פתק פסול, אם מכניסים שני פתקים של שתי מפלגות שונות. אם מכניסים שני פתקים של אותה מפלגה, זה לא פסול. אני פשוט מעדקת אותם, שמה חותמת ומכניסה את זה ככל אחד. עכשיו אנחנו בצרכניה, כי בוועדת הקלפי אמרו לנו שמשפחת מרציאנו עוד לא הצביעו. אז אנחנו נראיין רגע את סבינה. סבינה, מה קרה? לא מצאת זמן ללכת להצביע? לא, כי אין במי להצביע. מה זאת אומרת אין למי להצביע? מה, 31 מפלגות רשומות שם? עוד לא מצאתי שום מפלגה שאני יכולה להצביע בה. מה צריך להיות שמפלגה תמצא חן בעינייך? מה צריך להתקיים? שום מפלגה שקיימת עד עכשיו לא חושבת על עצמאים בארץ. זה הכל. כל הזמן חושבים רק איך לקחת ולא לתת. חלפו כבר מספר שעות. שעה 6 אחר צהריים, העייפות ניכרת על פניהם של הוותיקים בין הנוכחים. יושב הראש התחלף, ואנחנו נפנה לרחל ונשאל אותה מה מצב ההצבעה בפרן. מתוך הרשומים, רשומים 270, נרשמו יושב ראש ועדה? איך? 189 הצביעו, שזה אחוז מאוד גבוה, גם יחסית ליישובים האחרים ששאלתי ועשיתי בדיקה. ועוד פעם אני רוצה לציין שהמון צעירים באו לכאן והצביעו.